זה עתה ראינו פרומו לקראת בתוכנית מיוחדת שתעסוק ביום הכיפורים. יום הכיפורים, מלחמת יום הכיפורים מחלחלת בנו עד עצם היום הזה. ואחד הביטויים לכך הוא ספר קטן כזה שקוראים אותו בנשימה עצורה. למראית עין מאת הפרופסור מאירה וייס, פרופסור אמריטוס, לימדה באוניברסיטאות ירושלים ותל אביב. ערב טוב לך, פרופסור וייס. ערב טוב. בואי ניתן בתמצית את הסיפור הקורע הלב הזה. אוקיי. בואו ניתן בתמצית רק עד אותו רגע שאחרת זה יהיה ספוילר, כי בכל אופן יש גם איזה אלמנט של סיפור מתח שאני לא רוצה להרוס אותו. 40 שנה לאחור אני הייתי בראשית לימודי ה-MA שלי, אישה מאוד מאוד צעירה, ואני עושה את ה-MA על הורים שכולים מלחמת יום כיפור. אני מתלווה לכמה הורים שכולים, על זוג אחד מהם אני כותבת בספר הזה, והזוג הזה הוא קארול ויאטי. קארול ויאטי היו עולים חדשים מרומניה שהגיעו לארץ והיו בשוק תרבותי. הם הגיעו עם שני בנים, הבכור מתגייס לצבא, השני צעיר יותר, ובמלחמה הוא נהרג. למעשה מודיעים להם קודם שהוא נהדר, ורק אחרי 8 חודשים נערכת הלוויה, דבר שקרה למספר רב מאוד של אנשים. אני לא יודע עד איפה את רוצה שהסיפור יסופר, כי אני לא רוצה לקלקל לך, אבל בכל זאת, בוא ניכנס לתוך הסיפור. קרה שם משהו, איך להגדיר את זה, של נטישה, של בריחה? כן. מה שקרה זה ככה. קארול, באמת איש נטול שפה, נטול קשרים, לא מוכן לקבל את ההודעה שבנו נהרג, או שבנו נעדר, והוא מנסה להשיג אינפורמציה. איך הבן שלו נהרג, איך הבן שלו, מה קרה עם זה, והוא מקבל תשובות. ואז הוא בודק את התשובות. והוא מפעיל כל מיני תחקירים ותחקירים צולבים של מי שחזר כבר מהשבי. הוא מתחקר את השבויים, כשאת אחד התחקורים האלה אני מביאה כאן בספר. הספר בעצם פותח באחד התחקורים האלה שאני מתלווה אליו. את לא מספרת את הסיפור, ואני אמרתי שאני לא אגזול אותו ממך. ואת לא מספרת בסיפור שבסיפור הזה יש בריחה ויש נטישה ויש הפניית עורף. ויש ההפך משיר הרעות של חיים גורי. בדיוק. ותוך כדי זה, ואני מוכרחה להוסיף, לפני שאנחנו ככה נגיע למה שמתגלה, תוך כל אחד מהתחקירים שהוא עורך, שיש התנגדות עצומה לתחקירים שלו, ואני מתלווה אליו לרוב התחקירים האלה. אנחנו צועדים עוד צעד בתוך המדבר הזה, בתוך הלב המאפניה. אבל היות ואני קראתי את למראית עין, ואנחנו מקפחים את הצופות ואת הצופים, כי את לא מספרת את הסיפור. אני אומר רק ככה. יכול להיות שיש דברים שמוסיף דעת, מוסיף מכאוב. ואותם צריכה להשאיר במדבר, במקום של המוות, ולא להביא אותם להורים. יכול להיות שגם זה נכון. שזה שלא סיפרו הכל, זה לא מתוך זדון, זה אולי זה מקל. הלוואי. הלוואי שהתזה שלך הייתה נכונה. אני מציג את זה כשאלה, זה לא בהכרח התזה. אוקיי, זה יותר קל לי עם זה. לא. בהתחלה גם אני חשבתי, בהתחלה גם היה לי קשה להאמין שמה שקארול מוצא זאת אומנם האמת. היה לי מאוד מאוד קשה עם ההתנדנדויות האלה והאינפורמציה שלא רק לא הייתה שקופה, אלא הייתה שקרית. וחשבתי, אבל ככל שהתקדמנו, לא התקדמנו, אבל תראי, יש במלחמה רגעים כל כך מכוערים, שאנשים לא יכולים לחזור אליהם, או כמעט לא יכולים לחזור אליהם בזמן התחקיר. הם עשו משהו שהם לא רוצים שיוודע לעולם. אדם קרוב אצל עצמו. נכון. זה נכון. ואולי אין מקום לכעוס עליהם על כך. זה נכון.
אני לא כועסת על האנשים שננטשו. אני מספרת כאן סיפור שהיה איתי 40 שנה, ואני חושבת שעם חלק גדול מאיתנו יש סיפורים כאלה. והסיפור מספר על סיפור של בחורים צעירים שנראים לי היום ילדים, הם היו אז בגילי והיום הם גם כן בגילי, שננטשו במדבר. וזאת הייתה נטישה מוחלטת על ידי כל המפקדים שלהם, על ידי המפקדים הבכירים מאוד ועל ידי המפקדים הזוטרים מאוד, והם התחילו ברגע המסוים הזה בתוהו ובוהו, כשבסופו של דבר הם נלקחים לשבי, ויוז'י, הבן של קארול, ששבר את רגלו באחד, שוכב וצועק להם, אל תעזבו אותי. והוא נהרג. ואנחנו לא מספרים כאן איך. איך, בדיוק. אבל בואי נרצה לשאול אותך עוד שאלה אחת, כי אין לנו זמן. ולמראית עין, כמה פעמים מוזכר שאבא קארול רוצה לרצוח את אריק שרון? למה? אפילו רציתי בהתחלה לקרוא לזה הערב שאריק שרון, שקארול רצה לרצוח את אריק שרון. תראה, יש לי זמן לספר את זה? לי כאן היו גם הרבה מאוד התלבטויות, אני מאוד מנסה לחשוף את עצמי כמה שאני יכולה, גם כחוקרת וגם כמלווה, וגם באמת סוג של התלבטויות שקורה רק במדינה הזאת, אני חושבת. פרופסור וייס, אנחנו נשאר עם סימן שאלה. יש לי את סימן הקריאה שלי כי קראתי, ואני חוזר בפעם החמישית שזה ספר מרתק. תודה רבה. אני מאוד מודה לך. תודה רבה.